אנחנו נמשיך במתכונת של שבוע הרצאה ושבוע דיון. אנחנו שמחים שדוקטור מיכאל גיליס הסכים לבוא לסמינר ולהרצות בפנינו. הוא התייחס לתוכנית רביבים שהוא האחראי על כל התחום של חינוך בתוכנית רביבים, והוא יסביר גם בהקשר של דוח ועדת שנהר שאתם התבקשתם לקרוא, לא רק לקורס הזה אני מבין. ובעקבות ההרצאה היום אנחנו נקיים דיון והפעלה או מה שאתם תחליטו בשבוע הבא, כשהאחראים על הפעילות בשבוע הבא הם דוד ורודריגו יושבים כאן. אם אני מסתכל על כל הרשימה של התוכניות, זה בעצם המקום היחידי שבו אנחנו ממש עוסקים בהכשרת מורים. אז יכול להיות שלא כולכם עוסקים בהכשרת מורים, או שאתם עוסקים בהכשרת מורים באופן צדדי, אולי תעסקו בהכשרת מורים. היום אנחנו מכאן נשמע את מה שלמיכאל יש להציע, אבל אני מציע שלצורך הדיון בשבוע הבא, וזה אני אדבר איתכם אחר כך, אנחנו נרחיב גם את ההסתכלות ונעסוק בסוגיות שמיכאל מציע ברלוונטיות שלהן להכשרת מורים, שכל אחד מכם צריך להתמודד עם זה במקום שבו הוא עובד. כלומר, שננצל את זה כדי לדבר קצת יותר בהרחבה על סוגיות שקשורות להכשרות מורים, כי זה בעצם המקום היחידי בתוכנית שאנחנו מדברים עליו, כן. אז אתה כבר מכוון אותנו. אני מכוון אתכם לשאלות שאתם צריכים להעלות. שבוע הבא אני לא אהיה כאן, אני צריך לנסוע שבוע לאירופה לזה כנס. מי שינהל שבוע הבא, כלומר אתם תנהלו, אבל מי שגם משתתף, זה חיים שעד אז הוא יחזור. אז תודה ושוב תודה שהגעת אלינו, הרצפה שלך. תודה רבה. אני רוצה היום לדבר על כמה דברים שמה שמקשה ביניהם זה בעצם העבודה שלי בתוך מתלובים, כדי שלא יהיה יותר מדי מסתורים בתחילת הדברים. אני אומר שתוכנית מתלובים זה תוכנית של האוניברסיטה העברית, של הפקולטה למדעי הרוח. התוכנית מוגדרת כתוכנית למצטיינים להכשרת מורים למקרא ולמדעי היהדות בבתי ספר הממלכתיים העל יסודיים בישראל. אני אפרק את זה קצת. מדובר בלימודי יהדות, אני גם אמרתי מקרא, תנ"ך ולימודי יהדות, אז אפשר לומר למה נקרא זה חלק ממדעי היהדות, אז למה להגיד שניהם? הסיבה היא שבמערכת החינוך הישראלית, תנ"ך, מקרא, זה מקצוע חובה עד הבגרות. זאת אומרת, כל תלמיד במגזר היהודי בישראל שרוצה להשיג תעודת בגרות, זה דבר מאוד חשוב, אדם רוצה קצת להתקדם בחיים, אבל יש ציבורים כמו נגיד הציבור החרדי שהדבר הזה הוא לא דבר, זה לא דבר שהם מעריכים כמטרה של החינוך, ושם לא, אבל מי שרוצה את התעודה הוא צריך לסיים שני יחידות בגרות במקרא. אני לא יודע מה אתם יודעים על הבגרות, אני לא יודע מה אני יודע על הבגרות, אז יש לי שני ילדים שעברו את זה, אז אני מתחיל קצת להבין, פעם לא מבין בזה גם אם... מי שעברו את זה. אז אבל בגדול אפשר לעשות מקצוע לבגרות בחמש יחידות, בארבע יחידות, בשלוש יחידות, בשתי יחידות. אז מי שלומד כמקצוע ראשי
נגיד ספרות, אז הוא עושה את זה כמקצוע מוגבר, אז הוא לומד 5 יחידות. מי שבעצם לומד מקצוע החובה, כמו מקרא, הוא רוצה לעשות את זה ברמה המינימלית ביותר, הוא עושה רק 2 יחידות. נגיד מתמטיקה יש חובה ללמוד 3 יחידות. אז תלמיד שלא כל כך אוהב מתמטיקה, ללמד רק 3. מי שאוהב, ללמד 5, מי שאוהב, אבל אולי לא הכי מוכשר, ללמד 4. אז נקרא, כל ילד יהודי בישראל שרוצה תעודת בגרות, לומד 2 יחידות. לכן, יש לזה איזה מעמד מיוחד. זאת אומרת, אם אני מכשיר מורה להיות רק מורה למחשבת ישראל, אז אני רק מורה לתורה שבעל פה. אלה הם מקצועות שקיימים במערכת החינוך. אני לא מדבר על המערכת החינוך הממלכתית, הלא דתית. המקצועות האלה קיימים, אבל הם לא מקצועות חובה. ולרוב הם לא המקצועות הכי פופולריים שכל התלמידים אומרים, למה אין לנו הזדמנות ללמוד מחשבת ישראל? ולכן אם אני מכשיר מורה רק למחשבת ישראל, רק לתורה שבעל פה, אני לא יודע עד כמה יהיה קל לו להשיג אחר כך עבודה. אבל אם יש לו מקרא, זה אני יודע, זה קיים במערכת. אם יש לו מקרא, מקצוע נוסף שיכול ללמד ואולי יכול לקדם בתור בית ספר שימצא את עצמו בתוכו, אז מה טוב. אז זה תוכנית למצטיינים. זאת אומרת שאנחנו שמנו יעד לעצמנו לגייס לעבודה הזאת של הוראה, לגייס אנשים, תלמידים הכי טובים שאפשר. זאת אומרת שכדי להתקבל לתוכנית שלנו, תנאי סף, כדי שבכלל נדבר איתך, אדם צריך להיות עם ציון שאפשר, שהרבה יותר גבוה, נגיד ציון בגרות ופסיכומטרי, הרבה יותר גבוה מסתם להתקבל כתמיד במדעי הרוח באוניברסיטה. זה פחות ממשפטים, זה פחות מכלכלה, אבל קבענו רק מסוים. רוב התלמידים שבאמת מתקבלים, הנתונים שלהם הם הרבה יותר גבוהים, אבל כמו שאתה יודע, לא תמיד ציונים הם קובעים מי יהיה טוב בתוכנית ומי יהיה בסופו של דבר מורה טוב. אבל זו תוכנית למצטיינים. אנחנו גם עורכים רעיונות, אנחנו לא רק מעוניינים בציונים של אנשים, אנחנו רוצים לקבל איזשהו מושג איזה בן אדם זה, אם זה אדם שיש בו משהו שאומר לנו שיש לו סיכוי טוב להצליח כמורה. לפעמים גבי ואני מדברים על זה, בעצם מה אתה יכול ללמוד בכלל מרעיון, יש לך חצי שעה לדבר עם מישהו, אז בעצם הדבר העיקרי שאתה יכול ללמוד זה אם אדם הוא מוכשר ברעיונות או לא. זה הדבר שאתה יכול פחות יותר לדעת, אז צריך להיות מאוד צנוע כשאתה בא להסיק מסקנות. זאת אומרת, אתה יכול, לפעמים אני יכול אולי לזהות מי ש... זה ממש לא, ממש לא מתאים, אבל אנחנו לא מוכנים לוותר על העניין הזה של זה תוכנית למצטיינים. כמו שאמרתי, לבית ספר על יסודי, זמן אנחנו לא מכירים לבית ספר היסודי. זאת אומרת, מחטיבת הביניים, זאת אומרת, מכיתה זין ומעלה, ובבית ספר הממלכתי, ואולי נדבר קצת בהמשך מה זה אומר בית ספר ממלכתי בישראל. ואגב, אני יודע שאתם לומדים עם אנשים אחרים, ושמעתי שאתם גם נפגשים עם צביקה צמרת. מה הנושא של... לא יודעים מה הנושא? טוב, אז אם על העתיד אתם לא יכולים לומר, אבל אם על העבר, אם אני חוזר על דברים ששמעתם כבר על המערכת החינוך, דברים מסוימים שאתם כבר יודעים, אז תגיד לי אם אני אעבור לנושא הבא. גם אם אני אומר משהו שלא ברור, גם מבחינת התוכן, גם מבחינת העברית, אז תשסה אותי. אני הבנתי גם שזה אמור להיות בסיס לאיזושהי פעילות שלכם, דיון שלכם, בשבוע הבא, אבל גם אני מעוניין שאם יש נושא לדיון,
אפשר גם לקיים דיון גם עכשיו, זאת אומרת, אני לא כל כך מעוניין לשבת פה ולהרצות, אני מעוניין גם במורבות שלכם. אז מה שאני רוצה לטעון, שהמקום שאני יושב בו כמנהל של התוכנית החינוכית ברביבים, זה מקום שנפגשים בו כמה דברים שאני רוצה להתייחס לכל אחד מהם בנפרד, וגם שנראה איפה הם מתקשרים. אחד זה השאלה הכאובה והמורכבת של המקום של לימודי היהדות במערכת החינוך הישראלית הלא דתית. וזה כמובן נושא שוועדת שנהר קמה כדי להתייחס אליו, ובצד שני, כל הנושא של הכשרת מורים, מה אנחנו יודעים על הכשרת מורים, וגם אני רוצה להציג לפניכם את השיטה שלנו בלביבין בהכשרת מורים. אז אומר, יש שלושה דברים. הדבר העקרוני, הדברים הקשורים לוועדת שנהר, דיון כללי על הידע שלנו בנושא של הכשרת מורים, ואז לעבור לדבר קצת על מה אנחנו עושים ברביבין, וקצת לספר לכם מהניסיון שלנו עד כה בנושא הזה. אז אולי נתחיל עם כל הסיפור של המקום של לימודי היהדות במערכת החינוך הישראלית. זה סיפור מאוד, זה סיפור ארוך, זה לא סיפור שהתחיל עם ועדת שנהר. ועדת שנהר, אני חושב, הציגה את הדוח שלה, אני חושב, זה ב-1994. ב-1995, לא זוכר, זאת אומרת, אנחנו 11 שנה אחרי הגשת הדוח, אבל זה לא פעם ראשונה שאנשים שאלו את השאלות האלה. והדבר המעניין זה לחשוב על למה יש בעיה. אפשר לומר שמההתחלה, מראשיתו של החינוך העברי בארץ ישראל, כאשר בית ספר העברי הראשון בארץ ישראל היה, אני יודע, מדי הייתה נותנת נקודות על זה בטח, זה הגימנסיה הצליה בתל אביב, שמי שמכיר את תל אביב, יש את המגדל שלום. פעם היה שם בניין מפואר, יפה, שזה היה גימנסיה הצליה, ומישהו חשב שהקדמה, הפרוגרס, דורש את הריסת הבניין הזה ולהקים את הקתדרלה הזאת, מגדל שלום במקומו. מתי הרסו? כן. אתם הייתם מציעים לברכת על הזאת טיוב בחורף, אתם באחד הסיורים שאנחנו עושים, אנחנו ניכנס למגדל שלום, ושם אתם תראו איך היה במקור גימנסיה הרצליה. ועכשיו גימנסיה הרצליה עדיין בית ספר מאוד יוקרתי בתל אביב, עכשיו הוא נמצא באזור, בצפון תל אביב, אזור אחר, קרובה לאזור אחר, אבל פעם הוא היה, אמרתי, אני לא יודע באיזה שעה הוא נראה, באיזה שעה הוא נראה, אבל זה אתם תשמעו מחיים שעוד איפה לדבר. באיזה שנה הוא... 1906. הוא נפתח, זוכר. עכשיו... כבר אז היו מלמדים תנ"ך? כבר אז היו מלמדים תנ"ך. בוודאי. אז זה לא שיטה של הקמת המדינה ללמד תנ"ך בממלכתי? לא, לא. זה מאוד חשוב, שאתם מסתכלים על כל תופעה פה, להבין שכמעט לכל דבר יש שורשים, לפחות עד ההתחלה של היישוב החדש בארץ, וההתלבטויות והקשיים הם בדרך כלל לא חדשים, כמובן. זה לא אותו סיפור, זה לא ש... מי אמר שהיסטוריה, חווים את ההיסטוריה פעם אחת כטרגדיה ואז פעם שנייה כקומדיה.
אז זה לא בדיוק חוזרים על אותו דבר. כלומר, יש שינויים בחברה, יש שינויים בהקשר, אבל בדרך כלל לדברים יש שורשים יותר ארוכים ועמוקים. עכשיו, אגב, עניין של גימנסיה אצליה, זה מה שתראו, שתהיו בתל אביב, הצייר הגדול של תל אביב הקטן, זה היה גוטמן, נחום גוטמן, ורבות מאוד מהתמונות שלו, שהוא מצייר את תל אביב הקטנה, האינטימית, הנוסטלגית שלו, במרכז יש הבניין של גימנסיה אצליה. זאת התופעה, אתם תראו אותה כבר. בימינו זה לא קיים שהבניין המרכזי זה בית ספר, אבל אז הבניין המרכזי ביישוב הקטן היה בית ספר. זה סיפר על החשיבות, וגם כן, תראו, זה כמו מקדש באמצע, זה היה החשיבות של החינוך. והרעיון הזה שזה חינוך עברי, זה משהו חדש, חינוך בעברי, לעברי החדש, ובטח שמעתם כבר על הקורא הזה של היהודי החדש, והגימנזיה הזאת הייתה, אפשר להגיד לפחות, הביטוי העירוני, העירוני, כבר היו גם בהמשך את תנועת הקיבוצים ותפיסה קצת אחרת של החינוך, אבל בהקשר העירוני זה היה הבית ספר, וזה היה ברור למייסדי בית הספר שצריך שם לעסוק בלימודי היהדות, דבר מאוד מרכזי, ממניעים לאומיים. וכאן, כשאתה שואל אם לימדו תנ"ך, ברור שהיו צריכים ללמד תנ"ך. תנ"ך זה הספר, עם הספר, זה הספר שלנו, צריך להכיר אותו, צריך להתגאות בו, צריך לראות בו את הקשר בין העבר וההווה המתחדש, הקשר שלנו עם הארץ, ולא לימדו שם רק מקרא, גם עסקו במקצועות אחרים של היהדות. אגב, זה לא נושא של השיחה שלנו, אבל אחד הדברים שעלה שם, וזה מפורסם בגלל ההתערבות של אחד העם בנושא הזה, שהוא עשה ערך ביקור בבית הספר, והוא מצא את התלמידים מנתחים פרק בתנ"ך לפי השיטה של ביקורת המקרא. היה שם מורה מאוד מפורסם למקרא בשם מוסינסון, שלמד את השיטה הזאת כבר באירופה, והוא הכניס את זה לתוך הלימודי מקרא. ואחד העם מאוד ביקר את זה, בחריפות הוא ביקר את העניין הזה. לא ממינים דתיים חלילה, ולא שזה, אחד העם היה אדם חילוני. זה לא הפריע לו שאנשים אומרים שהתנ"ך נכתב תעודות שונות בתקופות שונות, זה לא מה שמפריע. מה שהפריע לו זה היה העניין החינוכי. זאת אומרת, האם זה הניתוח הזה הביקורתי, הוא העניין של חינוך בבית הספר? או האם בבית הספר זה יותר היכרות עם העבר של העם, עם הספרות למופת של העם, עם ערכי היסוד של העם, ולא כל כך לדעת איך לנתח עם פסוק כזה, הוא בעצם גוף זר שבא מתודעה אחרת לתוך הטקסט הזה. זה לא רלוונטי לייעוד החינוכי של לימודי מקרא. ואני יכול לומר שעד היום מורים לתנ"ך שואלים בדיוק אותה השאלה. באיזו מידה לימוד מקרא בבית ספר זה אמור להיות איזשהו שיקוף של הלימוד האקדמי באוניברסיטה, או יש לזה יעדים חינוכיים שהם אחרים לגמרי מה... לימוד באוניברסיטה. זאת אומרת, זו דוגמה יפה של איך שאותה שאלה בעצם לא נפתרה בבת אחת. הבעיה הייתה שהמחנכים האלה שבאו מהגולה, שבעצמם היו בדרך זו או אחרת במצב של מרד מול המסורת שבה הם גדלו. זאת אומרת, אם ניקח אדם כמו אחד העם, שזה מקרה של אדם שהיה מאוד מתון, זאת אומרת, הוא היה מאוד מעוניין לשמור על ערכי מסורת, אבל ממניעים חילוניים לאומיים,
והיו אנשים הרבה יותר רדיקליים. אולי אתם שמעתם את השם של יוסף חיים ברנר, שהוא היה אחד הסופרים הגדולים של העלייה השנייה, והוא הוא היה במרד הרבה יותר קיצוני. זאת אומרת, הוא לא הסכים עם אחד העם שצריך להקפיד על העברת תכנים מסוימים מדור לדור. אבל שניהם, גם אחד העם וגם ברנר, הם אנשים שבעצמם שינקו מחינוך מסורתי, והיו גם במצב של מרד, אבל גם במצב של שהזהות שלהם הייתה מאוד ברורה להם. ואז מגדלים דור חדש בארץ ישראל על ברכי הערכים החדשים של היהודי החדש והציונות ושלילת הגולה ומה שאתם לא רוצים. ובמידה רבה הגולם קם על יוצרו, ופתאום אותם מחנכים מגלים שיש להם צעירים שיש להם דברים אחרים בחיים. ואז די מההתחלה נוצרה בעיה של איך, מה צריך להיות התוכן היהודי, או מה המקום של לימודי היהדות בתוכנית הלימודים, לא, עם אותו נוער שרואה את עצמו חופשי, הוא כבר לאומי, הוא בא בארץ ישראל, הוא מדבר עברית, אז תנ"ך באותם ימים אפשר היה למכור די בקלות, אבל תלמוד, צריך ללמוד את זה. צריך להכיר מה זה בית כנסת, ואיך זה פועל, סידור התפילה, דברים האלה צריך לדעת, בטח בעיניו של אחד העם, ברור שהם צריכים לדעת אותם, להכיר אותם. למה? מפני שהוא גרס, הוא חשב שבלי רציפות תרבותית, ובלי בסיס משותף תרבותי לעם היהודי, אז אין סיכוי שהעם היהודי... זה לא בסיס משותף מספיק, התנ"ך? למה צריכים להביא את הילדים לבית כנסת, לסידור וזה? מפני ש... קודם כל, יש עניין של החיים, איך לחיות כיהודי. הוא היה חילוני, אתה אומר. כן, אבל לדוגמה, הוא היה חילוני שחשב, למה אני אתן לדוגמה, הוא היה חילוני שחשב שהפרהסיה בארץ ישראל, הפרהסיה היהודית בארץ ישראל, צריכה להתנהג לפי המסורת. זאת אומרת, הוא היה חושב שאסור לאוטובוסים לנסוע בשבת, לא מפני שזה אסור, זה חילול שבת. בגלל ששבת זה נכס תרבותי של עם ישראל, ולכן צריך להמשיך את זה. אגב, גם כשרות הוא היה רואה את זה. לא, שזה כך יהודי אוכל. לפחות בפרהסיה, הפרהסיה היהודית צריכה להיות לפי הדברים האלה. אגב, יש עוד תופעות מאוד מעניינות, נגיד, אחד העם, שגם היה אדם חילוני, אבל... קצת מצחיק, בגלל שזה ההפך של רוזנצוויג, להיות יהודי ברחוב. טוב, יש אנשים שמדברים ככה גם בכלל על הזהות היהודית בימינו, אני יודע מי המציא את הביטוי הזה של המרנו במופח, כן? שהמרנו בבית הוא עושה דברים בסתר ובחוץ הוא לא יהודי. והיום אני מדבר עכשיו על ארצות הברית, לא על מדינת ישראל, שבבית אנשים לא יודעים מה לעשות להיות יהודים. אז אני הולך ל-JCC, אני הולך לטמפל, לבית הכנסת, ושם בתוך הציבור אני יכול לקיים את היהדות שלי. אז זה נכון, ואגב זה גם סיפור מאוד ארוך. יש אפשר למה שאדם שבעצם הוא ממשיך דרכו במובן מסוים של אחד העם בדורנו, אליעזר שווייד, שהוא היה, עכשיו הוא בפנסיה, אבל היה כאן פרופסור למחשבת ישראל. הוא מלמד שיעור. הוא מלמד שיעור. אנחנו הבאנו אותו בשנים קודמות אליכם לנסות את הדבר. אבל בשנים האחרונות שווייד בעצם מצביע על הבעייתיות הזאת, שאם לעשות את הכל באופן ציבורי, חסם את הממד האישי, החיבור האישי אינדיבידואלי, זה לא כל כך הולך. וזה בעצם בעיה מבנית בכל הסיפור הזה. אבל הזכרתי את השם של ביאליק, כי ביאליק הגיע לתל אביב. איזה שנה הגיע לתל אביב, לא זוכר, 23, הגיע כמובן, אדם מבוגר.
ומאוד מפורסם, אדם בעל יוקרה, ולאז הוא ייסד שם את המוסד הזה של עונג שבת, שהם היו מתכנסים דווקא בגימנסיה הצליה, לבעצם ערב תרבות כל שבת, וככה היו עושים שבת. אגב, כל המושג הזה של עונג שבת, שנגיד עושים שבתון, אז עושים... זה מושג חילוני, זה לא... כלומר, המושג שצריך להתענג בשבת זה מושג דתי, אבל הרבה שבעצם מתכנסים ביחד כדי לעשות עונג שבת, זה המשאה של ביאליק, וזה רעיון חילוני, וזו הייתה תשובה, חלק מהתשובה שלו, איך אנחנו יכולים לעשות שבת, לשמוע את השבת, ושבת הוא נכס תרבותי שאי אפשר לוותר עליה, אבל איך עושים את זה ברוח חילונית, שיש איזה המשכיותי גם עם העבר. ביאליק אחז בשיטה של אחדם. טוב, אפשר להגיד שבדברים רבים היו קרובים מבחינת האוריינטציה שלהם, כאישיות היו אנשים מאוד שונים אחד מהשני, ולכן אחד היה פובליציסט, הוגה, והשני היה בעצם משורר, אומן, אז... מבחינה מה שדיברת עליו עכשיו? כן, מבחינת הבעיה הזאת של למצוא את הרציפות, את מקום הרציפות, ודווקא נגיד ביאליק, הספר הגדול שלו, שהכינוס הגדול שהוא עשה לספרות חז"ל בספר האגדה שלו, זה ספר מוכר לכם, ספר האגדה של ביאליק, שעד היום זה אנתולוגיה מצוינת שכל מורה צריך להכיר ולהשתמש בו, גם לחשוב בו לדעתי, אבל זה נושא להרצאה אחרת. זה היה הניסיון של להגיד, כל הספרות הזו של חז"ל, זה לא כמו שהיו נשמעו, טוב, זה מהגולה, התפיסה הגלותית של הלכה, לא, צריך בעצם לברר, לא את הכל להעביר, לברר מה כאן יכול להמשיך לדבר איתנו, מה באמת גדול פה, ולכנס את זה לתוך ספר, וזה מה שעושה בספר האגדה, יש יכול לעשות את זה בעוד תחומים נוספים. אז זה בעצם גישה אחת. כאשר בעצם יש גם את הגישה השנייה האומרת, נגיד הגישה של ברנר, שלא... לא תניעים בדברים האלה, אבל מה פתאום? זה הבעיה של היהודים, שיהיה להם שבת משותפת, שיהיה להם ספרים משותפים. מה שחשוב ליהודים זה לכנס אותם ביחד, שידברו עברית, שיחיו חיים פרודוקטיביים, שיפתרו את הבעיות הכלכליות החברתיות של עם ישראל. תרבות זה דבר טבעי, זה דבר שקורה. אז אם התרבות היא יותר לפי המסורת, אז התפתחות מסוימת, אם היא פחות, היא פחות. מה, הצרפתים או האיטלקים או האנגלים או האמריקאים יושבים ואומרים, מה יהיה התרבות שלנו? היא מתפתחת. כן? זה מעניין, אגב, כששומעים לפעמים טיעון, אני שומע טיעון, אני מאנגליה במקור, אז אני לפעמים שומע אנשים בתוך המקרא אומרים, איך אפשר לוותר על התנ״ך? האנגלים לא היו מוותרים על השייקספיר שלהם. אז זה נשמע יפה, אבל לדעתי זו השוואה לא נכונה. שבאנגליה, יכול להיות שהם מוותרים על השייקספיר, שמדי רבה כן ביטרו, זה קשה לתלמידים, ולמדו הרבה פחות, אני מניח בארצות הברית זה מצב דומה. אבל אפשר להגיד חבל, אנשים כבר לא בני תרבות כמו שהיו, אבל אף אחד מרגיש שהזהות ה... בריטית או הזהות האנגלית היא בסכנה מפני שהילדים לא יודעים לצטט את המלך ליר. אבל כאן יש איזו תחושה שאצל אנשים מסוימים, אם הצעירים לא יכירו את התנ״ך או עוד טקסטים מהמסורת היהודית, אנחנו בסכנה. ולדעתי אם יש כבר הרגשה כזאת, צריך להסביר למה יש כאן את ההרגשה הזאת, במקומות אחרים יש אנשים יותר רגועים, שטוב, התרבות תתפתח, כפי שתתפתח. בגלל שבאנגליה, אם עם אחר אומר שזה הארץ שלנו. טוב, זה יכול להיות חלק מה... זה יכול להיות חלק מה... שורשים של הזכויות שלנו לארץ הזאת היא בתנ"ך. זה יכול להיות חלק מהסיפור, שיש איזושהי תחושה של אנשים שאם אנחנו לא יכולים להסביר לעצמנו למה אנחנו פה, אז מה יהיה? זה קשה להיות פה. אבל זה גם אומר דרשני מפני ש...
ברוב מקום בעולם, זאת אומרת, אנשים מותקפים, הם לא, הם יודעים, זה המקום שלנו, זה המדינה שלנו, זה הארץ שלנו. אנשים מתקיפים אותנו, צריך, מותר לנו להגן לעצמנו. אז כאן יש את עצם התחושה הזאת, שאם לא, צריך להסביר לאנשים למה הם צריכים להיות פה. אז מה, אז אני לא מבטל את מה שאני מבטל למה, אני לא מבטל את החרדה הזאת, אבל צריך קצת להסביר אותה. אגב, זה משהו ש... זה בעצם איזו טענה שהיהודים יכולים להתבולל גם במדינה של עצמם. וזה... עצם הטיעון הזה הוא... לא כל כך דבר רגיל. אני לא יודע, יש דוגמאות אחרות בעניין זהות לאומית שאנשים מרגישים שהם יכולים להתבולל בתוך הארץ של עצמם, להפוך לתרבות של מישהו אחר. הם יהודים כאן, לא... מה הם יכולים להפוך להיות? הם יפכו להיות ערבים, הם יפכו להיות צרפתים. מה הם יפכו להיות? מה הפחד הזה? ישראלים. הם יפכו להיות ישראלים. זה הפחד. אז מה רע בזה? כי סך הכל יש לפחות ויכוח על מה זה היהדות. זה תרבות, זה דת, זה לאום, זה שפה. אז אם אנחנו מגדירים את זה כתרבות, אז זה הבדל, יש הבדל גדול מתרבות לאום. להיות אנגלי זה לאומי. אז לפחות, אם זה כבר התרבות, וזה לא הדת, אם זה הדת, אז בסדר, יש אולי דרך אחת לקיים את הדת, אבל אם זה תרבות, אז מה זה מאפיין את התרבות ולא רק הלאומיות? אתה חושב שאנגלי יסכים שהלאומיות זה לא תרבות? טוב, זה נושא אחר. אתה באמת חושב שאנגלי יגיד שלהיות אנגלי זה לא תרבות? שהפיש עם צ'יפס שלו זה לא תרבות, שלהיות אוהד של ארסנל זה לא תרבות. זה לא קצת. שלקרוא קצת את זה. זאת אומרת, אנחנו, מאוד קל לנו להגיד שזה לנו יש תרבות, אבל זה לא. זה הרבה יותר, להערכתי זה הרבה יותר מסובך. ולהגיד שצרפתים חושבים שזה רק לאום וזה לא תרבות, זה הרבה יותר מסובך. כלומר, אנחנו, המילה תרבות עוזר לנו להגיד, זה לא דת וזה תרבות, אבל זה הרבה יותר מסובך. אבל זה... אנחנו עכשיו עדיין, או אתה מדבר בתקופה שאנחנו עוברים ממשהו שזה רק תרבות, או דת ותרבות, ולא לאומיות, לתקופה שעכשיו זה מתקיים כלאומיות. ואני חושב שמה שאתה, כל העניין של הרביבים, כל העניין של המשבר הזה של בשנהם, זה השאלות עכשיו אולי זה לאומיות, ואיך אנחנו מתחילים מחדש את כל העניין. של מה? של תרבות. של תרבות, כי לפני כן זה לא היה... אבל אין תרבות מסתדר, יש סופרים, יש משוררים, יש תיאטרון, יש... ואפילו בדברים היומיומיים יש לנו את השפה שלנו, יש לנו את החגים שלנו, שהם שלנו. זאת אומרת מה שאני רוצה לומר, שכל הדברים... החשש מהישראליות הוא היהודיות. אני מבין על מה אנחנו מדברים. אני לא מבטל את הטענה. אבל צריך לראות גם את המוזרות של הטענה. כשאנחנו אומרים שאותו יהודי אמריקאי שמשתייך לאיזשהו טמפל, ששם הוא מבקר, יש לו תקופות בחיים, לפני הפמיץ וזה, לפעמים הוא מבקר שם, והוא מדבר אנגלית, לא יודע מילה בעברית, הלוח העברי, אם הייתי שואל אותו מתי חל חג זה או אחר, לא יכול להגיד לי בכלל. ועוד כמה, ואפילו התנ"ך שהישראלי לומד כמו טוקי לשתי היחידות שלו, אפילו זה לא יודע. ואני אומר, התרבות, יש לו תרבות יהודית, ואותו ישראלי שיש לו כל הדברים שאני אמרתי בצד החיובי, אנחנו, טוב, הוא ישראלי, הוא לא, אין לו תרבות יהודית. אז זה לא... מה העיניים של התוכנית, אני מבין על זה? יש תחושה של מי שיכול להיות יותר יהודי ממישהו אחר? טוב, התלמידים שלנו הם מאוד מגוונים, ויש להם דעות מאוד שונות על הדבר הזה. זאת אומרת, בפועל יש לנו מצב פלורליסטי, ואני מקווה שאווירה של כבוד לכל עמדה ועמדה. אני מניח שיש אנשים שהם שותפים לדאגה הזאת. קוראים לזה, זה מאוד חשוב לחזק את התרבות היהודית במדינת ישראל, כאשר תרבות יהודית
אימש היא דבר ששואב מהמקורות האלה. אני חושב שיש לנו תלמידים אחרים שמה שמעניין אותם זה יותר את החינוך עצמו ולהשתמש בזה ככלי חברתי לשפר את החברה. טוב, גם תנ"ך זה מעניין, אז, וגם יש לכם תוכנית, אז אני אבוא אליכם, אבל אין להם אותו פחד. יש גם, אגב, סיפור מעניין של התלמידים הדתיים אצלנו. זאת אומרת, וזה קשור לסיפור של סעיף בשנה, שאני מקווה שנגיע אליו, ששנהר קבע שעקרונית צריכים להיות מורים במערכת הלא דתית, שהם מזדהים עם אותה מערכת, שהיו שולחים את הילדים שלהם לאותה מערכת. אז מה המקום של המורה הדתי שלא היה חולם לשלוח את הילד שלו לבית ספר לא דתי? האם יש לו זכות להיות בריבים או זכות בכלל להיות מורה בבית ספר הממלכתי? אגב, לפי המדיניות של המערכת הממלכתית דתית, אסור להם להעסיק מורה אפילו למתמטיקה שהוא לא דתי. אגב, זה לא אומר שבפועל זה לפעמים לא כל כך פשוט, צריך למצוא את המורים, אבל זאת המדיניות. כאשר בבתי ספר הממלכתיים, במיוחד במקום כמו ישראלים של הגרופ, בטח הייתם בבתי ספר, כן? איזה בתי ספר הייתם? עכשיו התחילו לבואל. לא הייתם. איפה הייתם? היינו בבואל. ואתם הייתם מורים מדתיים שם. הרבה היינו מרגישים מבינים. טוב. זאת אומרת, יש מורים דתיים לתחומים שלא עוסקים בתנ"ך. איפה? בממלכתי. אגב, הייתה גם תופעה. זאת אחת הבעיות של... זה השאלה שחברתי שואל. זה העניין שוועדת שווה ברביבים שהם דתיים. דתיים, בהחלט יש. אבל אני אומר שעל המערכת, אגב, יש תפיסה בישראל, אצל הרבה תלמידים בבתי הספר, ההורים שלהם, שכל הסיפור הזה של תנ"ך, ותורה שבעל פה ומחשב, זה משהו של הדתיים. זאת אומרת, אגב, ב-1906 יסדו את גימנז רחביה, אנשים לא יודעים, אצלי, וגם רחביה, גימנז רחביה זה היה גלגול הירושלמי של אותו סיפור. ועדיין, אז הייתה אידיאולוגיה של התנ"ך כטקסט לאומי וכו'. היום תשאלו הרבה תלמידים, למה אתם לומדים תנ"ך? יגידו, טוב, הדתיים כופים את זה עליהם, זה חלק מהמסע מתן קואליציוני שכופים עלינו תנ"ך. ומה שחיזק את העניין הזה, שבגלל שהיה מחסור במורים, אז הביאו מורים דתיים ללמד תנ"ך, או ללמד תרבות ישראל, וזה חיזק את הזיהוי בין המקצועות האלה לדתיות, ואחד מהמסקנות של ועדת שנהר, שהדבר הזה צריך להפסיק. וצריך להביא מורים שהם דמות לחיקוי לאותם תלמידים שמזדהים עם אותה מערכת. הילדים החילוניים, במרכאות, הם מופתעים, כלומר, הם מצפים לראות כמורה לתנ"ך, מורה דתי או מורה דתי, כלומר, הם מופתעים למצוא אותם, וגם יש להם... הם מופתעים לראות שהוא לא דתי לפעמים בימינו. כן, בגלל ש... ואתן דוגמה, יש תלמידה בלביבים סיפרה לזה. שהיא למדה בבית ספר תיכון במבשרת, והייתה לה מורה לתנ"ך, שהיא הייתה באה לכיתות לבושה לא בצורה הכי צנועה, כן? צנועה? חשופה, כן? די חשופה הגיעה לשם. בישראל אנחנו יודעים איך להתפתש ככה. מובילים עולמיים. והיא סיפרה לי שהתלמידים, זה בית ספר חילוני, התלמידים צחקקו, איך היא יכולה להיות מורה לתנ"ך? אם הייתה מורה למתמטיקה, אז ברור שהיא יכולה לבוא ככה לה. איך היא לא מורה לתנ"ך? אז זה חלק מהדעות הכתומות בעניין הזה, שדוח שנהר בפירוש בא לשנות. אנחנו ברביבים, אנחנו לא מקיימים את דברי שנהר בעניין הזה. יש לנו כשליש קצת יותר מהתלמידים אצלנו הם מורים דתיים. אבל אחת הבעיות עם המורה הדתי שלפעמים הוא ברור לו שאין עתיד לעם היהודי בלי הטקסטים האלה. אפילו הוא עושה לעצמו איזה תרגום חילוני של האידיאולוגיה שלו, אבל זה מובן מאליו בשבילו שזה...
שזה נחוץ ללמד את הדברים האלה כדי להציל את העם היהודי. לא להחזיר את האנשים בתשובה. ומי שמדבר ככה ברעיון כבר לא יהיה אצלנו. הוא לא יהיה בתוכנית בכלל. צריך משהו יותר משוכלל. אבל לדתיים הם הדברים האלה יותר ברורים. מה? צריך לדבר תנ"ך, צריך לדבר. מחשב את ישראל, צריך להכיר את התלמוד וכו'. כן. הדברים, זה היה בנוי ככה, או רק הצורך למלא את המקומות, באמת? כן, אז אני, זה, טוב, מתרמים אותי פה, אבל זה הסיפור של הגיוס, של, של תלמידים לרביבים, שאני חושב שהגענו למצב מאוד טוב, שאנחנו כל שנה, עד 25 מקומות, אנחנו מראיינים 70 אנשים. ואנחנו רק עושים רעיון למי שיש להם את הציונים כדי אפשר לשקול אותם בכלל. אבל הייתי אומר, בתוך אותם 70, לפחות 50% הם דתיים. ואגב, יקבלים אנשים מצוינים. אז מה? אם מקבלים שליש, סימן שיש אפליה. טוב, לא יכול להיות, לא יכול להיות. כלומר, באוניברסיטה באופן פורמלי, אי אפשר להפלות בין האנשים לדעתי דרך אמוני. יש לך אנשים נתונים. אז אין איזה מתח בין המוסד הזה לבין היעד של התוכנית, שזה בהחלט להביא אנשים שמזדהים עם המערכת הלא דתית. אבל יש פה דבר שאתה רוצה להוסיף. גם אם הוא דתי ונכנס לתוכנית, הוא יודע והוא מתחייב בחוזה ללכת וללמד כמה שנים? לפחות 4 שנים. לפחות 4 שנים בבית ספר ממלכתי. מצוין. הוא יודע את זה עכשיו. מה שמיכאל אומר, שגם אם הוא יודע את זה, זה עדיין לא אומר שהוא יכול להפוך את הראש שלו במרכאות לראש חילוני, וגם שסטודנטים, התלמידים יוכלו להזדהות איתו. אבל זה לא שאתה לוקח מורה מתוך בית ספר דתי ואתה מביא אותו לבית ספר חילוני, אלא שאתה מחנך אותו לקראת הדבר הזה, הוא יודע מראש שהוא ילמד דברים שאולי הוא לא היה מלמד אותו, לומד אותו אם הוא היה הולך ישר לבית ספר דתי, כלומר זה לא. לא קיבלנו, אצלנו הוא עובר הכשרה גם אקדמית, נגיד בתחום המקרא, וגם מקצועית, בהוראת המקרא, שזה לפי תפיסה לא דתית. אגב, כל הזמן אני, לא, שמתם לב, אני אמרתי לא דתי, ולא אמרתי את המילה חילונית, וזה דבר מאוד חשוב. לא נבדוק אותך בסרט, אבל בערך. אמרתי חילוני? לא בסדר, עשיתי להיות עקבי. מה כאן עשיתי? שאני עושה קצת קפיצה בעצם לשנים הראשונות של המדינה, ואני חייב לומר שבעצם המומחה הגדול לכל התקופה הזאת של שנות ה-40 וה-50, בהיסטוריה של החינוך הישראלי, זה דווקא צביקה צמרת. זה מאוד יכול להיות שאני אדבר על הדברים האלה. שעד קום המדינה, היו בארץ זרמים שונים של חינוך. כאשר הגדולים היו הזרם הכללי, שזה בעיקר היה הזרם של החינוך בערים הגדולות, בבית ספר כמו גימנזיה צביה, גימנזיה רחביה, בתי ספר כאלה שהיו בתמרון להיות בתי ספר לכלל אוכלוסייה. היה עוד זרם לא דתי, שהיה זרם של העובדים, שהיו בתי ספר שהיו יותר מחויבים לערכים סוציאליסטיים, לערכים חלוציים, לערכים של התיישבות. והיה זרם של המזרחים, של הציונים הדתיים. ונקבע חוק חינוך חינם, לכל ילד עד גיל 16, ולקבל חינוך חינם, מומן לגבי המדינה, אבל הם, בהתחלה הם לא נגעו בקיום של הזרמים האלה. אבל כמובן, היו גם בתי ספר של הציבור החרדי, שלא הזדהה עם הציונות ברמות שונות של אי-הזדהות. וב-1953 נחקק בכנסת החוק החינוך הממלכתי, שזה היה בעצם ביטול הזרמים בחינוך. וזה היה דבר מאוד מאוד משמעותי. הייתה כאן אידיאולוגיה של ממלכתיות, שהוביל אותה דוד בן גוריון, שהיה ראש ממשלה,
ובעצם הוא היה בדעה שכל האידיאולוגיות של קבוצות שונות אסור שיהיו על חשבון הדברים המאחדים את כל המעמדות, את כל המפלגות, את כל הזרמים, את כל סוגי ההתיישבות וכו' וכו'. זה כמובן היה גם בתחילת המדינה בנושא הצבא, שלא היה מוכן לסבור שיהיו מיליציות של מחתרות שונות, צבא אחד, גם מערכת חינוך אחת. וזה אמר ביטול הזרמים. כדי להשיג את זה, הוא היה צריך להיאבק עם אנשים שהיו החברים שלו בתנועת העבודה, שרצו לשמוע על המערכת הייחודית שלהם. גם היה לו הייתה לו בעיה מדתיים, שאמרו, אנחנו אחרים, אנחנו לא רוצים להיות חלק מערכת אחת ממלכתית. אז הגיעו, אולי שמעתם על המושג הזה, פשרה מפאית, מפאיניקית. מפאי זה מפלגת עבודה. והם, המפלגה הזאת, שהיום בקושי קיים, אבל אז היא ניהלה את המדינה. היא מפורסמת כתנועה מאוד פרגמטית. יש אידיאולוגיה של סוציאליזם, אבל יש בעיה, צריך להתפשט, צריך למצוא את הנוסחה לצאת מזה. אז כדי להשיג, כדי להתגבר על האויבים שלו משמאל, בן גוריון אמר לדתיים, אתם יודעים מה? נעשה ממלכתי וממלכתי דתי. ואז הדתיים קיבלו את הרעיון, ועד היום זה המצב שלנו, יש חינוך ממלכתי וממלכתי דתי. אבל מה שמאוד חשוב לומר בחינוך הממלכתי, זה לא היה אמור להיות זרם חינוך חילוני. זה לא, אין לזה, באופן עקרוני, אין לזה אידיאולוגיה חילונית. הבית ספר שאדם שלא רוצה בית חינוך אורתודוקסי, שזה הממלכתי דתי, אז הוא שולח את הילד שלו לשם. אז יכול להיות עקרונית שיש לו כל מיני אוריינטציה, מסורתי, או כלומר היום אפשר לקרוא שהוא יהודי קונסרבטיבי או רפורמי, יכול להיות שהוא אתאיסט, יכול להיות כל מיני דברים. הבית ספר הזה אמור לכלול את כולם. אז כעיקרון זה היה אמור להיות בית ספר ניוטרלי, מבחינת היחס למסורת ולדת וכו'. בפועל, הרבה אנשים זיהו את הבית ספר הממלכתי הזה עם החילוניות. אבל זה מעין טעות, והדבר הזה גורם למתחים מסוימים. אז זה אתם תלמדו, כשתלמדו בקורס השני, למשל על המסורתיים בישראל, כל הציבור המסורתי, שהוא ברובו אנשים מעדות המזרח שהגיעו מצפון אפריקה ואזורים אחרים של מדינות ערב, הוכנס, כי לא, אלה שלא הגדירו את עצמם כדתיים, הם נכנסו לזרם הממלכתי, והם לא חילונים. אז על זה אתם תלמדו בקורס השני. זה גרם למתחים מסוימים. אם הבית ספר, על אף שהחוק לא מגדיר אותם חילונים מאוד, הבית ספר עצמו, אני מניח שרוב השנים, בית ספר גימנזיה רחביה, אמרו את עצמם בית ספר חילוני, ומורים היו אידיאולוגים חילוניים, ונגיד, והשאלה איך מלמדים תנ"ך, לדוגמה, איך אתה מלמד תנ"ך, אם אתה אומר שאני חילוני באידיאולוגיה, אז ברור לי, אם אני אומר דתי, ברור לי, כבר לא ברור, אבל נגיד שזה ברור. ומה אני עושה? הבית ספר אמור להיות ניוטרלי בעניין דת, ואני יודע שבכיתה שלי יש אנשים ש... זה הדבר הכי קדוש והכי, על אף שאני לא, אולי לא שומר הלכה, כן, אבל, וזה קורה אגב לתלמידים שלי כל הזמן, שהם יכולים להיות בבית ספר חילוני, והם מושמים מלוח את שם של אלוהים. כן? ואנחנו עושים כאן בכל הכיתות באוניברסיטה, מה, מישהו מצפצה? ואז תלמיד אומר, לא עושים דבר כזה, אסור לך. אני אומר לא ממלכתי. הממלכתים יודעים, הילדים הממלכתים יודעים שאסור. לא, הם יודעים, יש ילדים. אלה שבאים למשפחות מסורתיות, יודעים בבית, יש ילדים שם שמנשקים את היד של הרב שרואים אותו. הם לא מגדירים את עצמם כדתיים, אבל אהדה, אהבה, קשר, זיקה, הם מרגישים בבית בבית כנסת, מה פתאום? יכול להיות שגם מרגישים בבית בסטדיון טדי אחרי הצהריים, בבית ירושלים, זה לא... זה לא סותר בשבילה. אל תצטט בשבילה שלו. בעצם יש לי שאלה על זה, כי זה גם אולי משפיע על הרביבים. אתה עכשיו
לספר סיפור בהיסטוריה של של עם ישראל ש יש הפרדה בין נאמר ספרדי ואשכנזי או יותר אולי בין יהודי אירופה ויהודי ארצי אסלאם ואני מרגיש שזה לא רותח העניין הזה לא רותח בחברה כמו שזה היה לפני 20 שנה אבל זה עדיין הבדלה מאוד מאוד חשובה בוא נדבר על זה בסוף לא, שנייה, אבל זה מאוד חשוב בשביל העניין כי אם אתה שולח גם אתה רוצה לשלוח אנשים מורים שהם נראים כמו הסטודנטים. איזה סטודנט? בסדר, אז אתה רוצה לשלוח אותם לתוך בית הספר. אז אתה עכשיו אומר אם הם דתיים או אם הם לא דתיים ואם זה בעיה, אבל מה אם אתה, אם חלק גדול מהסטודנטים שהם אלו שאתה רוצה לנגוע בהם, הם מעדות המזרח. ואתה עכשיו שולח כמעט כולם אשכנזים מהתוכנית שלך. אז איך זה משפיע על ה... זה נקודה נכונה. אגב, אני לא ראיתי מחקרים, אבל יש איזו חשש שדווקא מי שבא לבית ספר, מלמד, תנ"ך, משה בישראל בצורה מאוד אינטלקטואלית, מאוד מתוחכמת, אקדמית, יש תלמידים שאומרים, וואה, זה לא ידעתי שאפשר, זה מעניין. חשבתי שזה רק דברים שהדתיים כופים עליהם. אבל יכול להיות שבאותה כיתה יש מישהו, מה? איך אפשר לגשת לקדושי ישראל בצורה הזאת? אז יכול להיות שדבר שמקרב אחד, הוא גורם לניכור לשני. מאוד יכול להיות. רציתי רק מבחינת ההיסטוריה, ההיסטוריה של הדברים, אתה בשנות ה-50 וה-60 גם עסקו בבעיה הזאת, של היחס של הצעירים למסורת ישראל, והייתה שם תופעה של תוכנית של תודעה יהודית בבתי הספר. והיה שם שר חינוך, זלמן ארם, שאף שקראו לו זלמן, היה יהודי חילוני למהדרין. זה שמו הספרייה שלנו פה. כן, כן. הוא היה שר חינוך, והוא נבהל מהמצב של הצעירים. אתה יודע לי מה הוא נבהל? הסיפור הידוע של המשלחת במוסקבה. הסיפור הידוע של המשלחת במוסקבה היה, שלחו למוסקבה משלחת של ישראל, ובשבת הזמינו אותם לבית כנסת. באיזה שנות? זה היה שנות, תחילת שנות ה-50. זה גולדה הייתה בכנסת. תחילת שנות ה-50, זלמן ארן היה, אז הוא לא היה עדיין שר החינוך, לא יודע. ואז הם הזמינו אותם לבית כנסת, הקהילה היהודית במוסקבה, והחבר'ה האלה אף פעם לא היו בבית כנסת. ואז היה אחד קיבוצקי כזה עם זקן, ואמרו, זה בטח הרב של החבורה, נכון? עם זקן. אז ביקשו שהוא יעלה לתורה, לא היה לו מושג מה להגיד. וזה היה הסיפור שכל הזמן ידעו שיש פה איזשהו דבר, לא יודע אם בעיה, אבל איזשהו דבר שצריך לדון בו, וזה היה הדבר האחרון. הסיפור הזה, זה היה את בן גוריון בכבודו בעצמו. וזלמן ארן שנסע שר החינוך, אז הוא לקח את זה לידיים, אבל שוב, יש סיפור מאוד... מה בן גוריון לא ידע? בן גוריון עשה את זה, הוא לא אהב את הדבר הזה. הסיפור הזה של מה הקשר בין יהדות ישראל לגולה, והם, חלק מהתפיסה הציונית שלהם הייתה שזה מדינה של כל היהודים בעולם. וחייב להיות קשר, חייב להיות זיקה בין היהודים הגרים פה ליהודים שגרים בחוץ לארץ. וההתפתחות הזאת של התרבות הישראלית, הישראליות, מה זה מעניין אותי? היהודי בארצות הברית, היהודי בניו זילנד, יהודי בפולין, ברוסיה, זה לא שייך לי. והדבר הזה מאוד הפריע. מהנקודה, מבק של האידיאולוגיה הציונית, אבל גם אני חושב שיש המימד האישי היה מאוד חשוב. שוב, האיש כמו בן גוריון, איש כמו זלמן ארן, הם גדלו במקום אחר. נכון? הם מרדו נגד הדבר שהם גדלו בו. אבל זה היה חלק מהם. הרגישו בבית, הרגישו, ידעו את השפה, ידעו את הספרים, היו לתפילה, מילים שהתפילה התהדו בראש שלהם. אבל אז, שהסיפור הזה שהיה במוסקבה פשוט הבליט את מה שהוא קרה.
מאוד, מאוד הצלחנו לגדל את הצברים האלה, זה, על זה חלמנו, אבל גם לא לילד הזה פילמנו. והדבר הזה, כמו שזה ברור לכם, זה לא פשוט. אני לא, הדבר הכי קשה בחינוך זה שאנחנו רוצים לעשות את הצעירים העתיקים שלנו. זאת אומרת, אני יודע, אני אישית גיליס, אני עברתי מסלול מסוים בחיים. הילדים שלי עוברים מסלול אחר. אני לא יכול לעשות איזו זריקה של הזיכרונות שלי משם. אני אתן לדוגמה קונקרטית למשפחה שלי. אני גדלתי במקום שיהודים, בטח הרבה מכם היו מטבלים. יהודים חרדים, יהודים דתיים, מודרניים אפשר לומר, וחילונים או לא כל כך שומרי מצווה, לא היו ממש חילונים. היו חי באותה קהילה, ולא הרגישו זרות להגיע לחתונה של זה או לחתונה של זה. אני יודע שהילדים שלי שגרנו בבית של מה דתי. בשבילם הם מרגישים זרות לחברה החרדית, בגלל המצב הישראלי, וזה מאוד כואב. אז אני לא יכול פשוט לתת זריקה מהתחושות שלי, מהזיכרונות שלי. וזה בדיוק המצב של בן גוריון וזלמן ארן וכו'. ואז הם ישתו את הרעיון הזה של תוכנית לתודעה יהודית, שכמובן נכשלה. אגב, אין לנו זמן לנתח את זה, חשבנו שכן, אולי, אבל הבאתי קטע דווקא מספר של צביקה צמרת, חוזר מנכ״ל משנת, חוזר מנכ״ל זאת אומרת, חוזר מנכ״ל זה המנכ״ל של משרד החינוך, מפיץ מין ספר כזה, שזה הנחיות למנהלים ולמורים במערכת, איך הם צריכים לפעול. אז זה חוזר מנכ״ל שעוסק בתודעה יהודית מ-1957. וכלומר, הדבר הזה בגדול נכשל, מפני שאני, איך אתה עושה? אבא נעשה תוכנית להקים מה זה בית כנסת, לדעת מה זה ארון קודש, מה יש בפנים, איך הסידור בנוי, איך אתה יכול לעשות את זה באופן שהוא מנותק מאורח חיים שבו הדברים האלה קיימים כדברים חיים. זה אתגר חינוכי בלתי אפשרי. עוד דבר שאני מבין שאתם תפגשו בזה, זה כל הסיפור של טלי, שזה לא יוזמה של המדינה, אבל יוזמה של אנשים פרטיים, בעיקר עולים מארצות דוברות האנגלית, האמריקאים, מרקע קונסרבטיבי, שאמרו, צריך משהו אחר, הדיכוטומיה הזו בין בית ספר הממלכתי שבפועל הוא חילוני, והבית ספר הדתי האורתודוקסי, זה דיכוטומיה שאנחנו לא מוכנים לקבל, צריך להקים משהו אחר, והקימו, הוא קיים, וגם הזרם הזה עבר שינויים מאוד מעניינים, אבל זה אני מבין שאתם תלמדו, אתם מבקרים בטלי, כן? כן. אז זה היה גם פתרון מסוים לדבר, אבל כמו שאמרתי, זה הייתה יוזמה פרטית, לא של המדינה. עכשיו אנחנו מגיעים לדוח של הר, ששוב השאלות האלו עלו והקימו ועדה מאוד מכובדת, עליזה של הר, היא חוקרת של הספרות העברית של הפולקלור היהודי, היא הייתה רקטור של אוניברסיטת חיפה, אז הייתה שגרירה במוסקבה, זה אחרי הדוקטור. והם ניסו לגשת שוב לבעיה הזאת. ואני אציין בקצרה כמה מהדברים העיקריים שיש, אתם עיינתם קצת בדוח. אחד הדברים המעניינים שיש שהתייחסות לכל הנושא של החילוניות. כאשר הם מודעים לזה שבעצם אי אפשר להגיד על הבית ספר הממלכתי שהוא אמור להיות חילוני, אבל הם קצת, אפשר לראות את זה בעמוד, בצילום שלכם יש מספרים בכתב יד שלי או לא? יש לכם איזשהו מספרי עמודים? בחברה הישראלית מודע הציבור המחנך בניו ובנותיו בחינוך הממלכתי הכללי בשם הציבור החילוני. וכאילו זה בשיח הנפוץ, ככה אנשים מדברים.
למרות השימוש הרווח במושג חילוני, אינו מקובל על חלקים רחבים בציבור, שאותו הוא אמור להגדיר. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שבתוך בתי הספר האלה, שאם נשאל אותם, האם אתה חילוני, יגידו לא. ואשר זהותו התרבותית היהודית הוא אמור לשקש. רבים היו מעדיפים שימוש במושגים אחרים, דוגמת הציבור החופשי, או הציבור הכללי. זאת אומרת, זה לא אומר כלום, אני חלק מהציבור הכללי. ההתנגדות למושג חילוני מכוונת בעיקר למשמעות השלילית המתלווה אליו. זו המעמידה ציבור זה כנעדר זהות יהודית בעלת תוכן חיובי השונה מן הדתיות. מה זה להיות חילוני? אם זה רק היעדר דתיות או אם יש איזה משמעות חיובית? מאיפה באה המילה חילוני? במילה חול. אני לא יודע מי מי הראשון להשתמש, זה לא רע, זה מילה של עברית המתחדשת, אני לא יודע מי הראשון להשתמש במילה הזאת. לא, לא, אבל חילוני, להגיד על אדם שהוא חילוני, או חילוניות. לדעתי, אם תקראו כאן, אני קורא שזה התחמקות מהבעיה. שבסופו של דבר הם אומרים, למרות ההסתייגותם העקרונית של חברי הוועדה מן המושג חילוני, אך בשל תפוצתו הנרחבת, יעשה בו לחלן שימוש יעשה בו להלן שימוש כדי לתאר את הציבור המחנך את ילדיו במסגרת החינוך הממלכתי הכללי. זאת אומרת, הם אומרים, זה ביטוי, זה מונח בעייתי, ובכל זאת נמשיך להשתמש בו. עוד דבר שמאוד עקרוני, שמאוד עקרוני גם בדוח וגם ברביבים, זה הדגש על פלורליזם. זאת אומרת, החינוך צריך להציג את היהדות כמסורת פלורליסטית ולא מונוליסטית ולא חד גונית. עוד דבר שהם מאוד מדגישים זה שצריך לגשת ללימודי יהדות באופן רב-תחומי, לא לבודד מקצועות. כאן זה לא לבודד מקצוע יהודי אחד מהשני, למצוא את הקשרים, וגם ללמד את מקצועות היהדות בהקשר של לימודי ההומניסטיקה בכלל. לכן שם הדוח הוא עם ועולם. זאת אומרת, אחר, ואגב, זה מעניין לראות את ההבדל בין שנות ה-90 לשנות ה-50. בשנות ה-50, האנשים כמו זלמן ארן או בן גוריון היו אנשים מאוד לאומיים, שרצו בעצם לטפח ולפתח את הרגש הלאומי בלומדים. כאן יש איזה כבר חשש מזה. חשש שאפילו הישראלי הצעיר, הלא דתי, יראה את עצמו מבודד, והתרבות שלו מבודדת מהעולם הרחב. והם מאוד מעוניינים שיראה את הדברים בהקשר של לימודי מדעי הרוח בכלל, ולא כדבר מבודד. מדעי הרוח בכלל זה היסטוריה כללית, ספרות כללית, אזרחות. עכשיו, רביבי. אחד הדברים שקרה לוועדת שנהר זה שהיא הפכה למותג ברנדנג. אז כל אחד שרצה ליזום משהו במשרד החינוך בבניין יהודי אומר, זה בא בעקבות דוח שנהר. ואני יודע, בגלל שראיתי את זה במו העיניים, שהדבר הזה מאוד מרגיז את עליזה שנהר עצמה. שהיא מאוד מתוסכלת, היא מרגישה שבעצם לא יישמו שום דבר מהדוח שלה. וזה הפך להיות איזה שם כללי לכל יוזמה להגביר את לימודי היהדות בבתי הספר, אבל התפיסה שלה, כגון העניין הזה לראות את היהדות בהקשר יותר רחב, העניין הפלורליסטי, העניין ההומניסטי הרחב, שזה לא בא לידי ביטוי, ויש בתוך משרד החינוך איזה מנהלת שהיא אחראית על יישום דוח שנהר, אבל בעצם זה למצוא עוד שעות לתורה שבעל פה, עוד שעות למחשבת ישראל, לכתוב עוד תוכניות לימודים בדברים האלה, אבל עליזה שנהר תופסת שלוועדה היה איזה חזון כללי ועמוק יותר, אז זה הפך להיות מעין חזרה על תודעה יהודית במקום משהו יותר יסודי. אז אחד
יוזמות שבאו בעקבות ועדת שנהר, היא תוכנית יהודים, ואני הייתי רוצה להאמין שאנחנו יותר ברוח היותר עמוקה של, של ועדת שנהר, ובמיוחד בנושא הזה שמה שהיא אומרת על הצורך להכשיר מורים מסוג חדש. והדבר הזה רץ כבר, אנחנו מחזור השביעי שלנו שעכשיו נפתח, כאשר בכל מחזור יש כ-25 אנשים. עכשיו, ביקשתי מכם לקרוא את המאמר של סוזן וילסון, שגם הייתה אצלנו קוראת, ביקרה אצלנו במרכז לחינוך פנימי בשנה שעברה, ובעצם המאמר שנתתי לכם זה מין סיכום שלה, או סיכום שלה של הספרות בתחום הזה של הכשרת מורים, וכאשר בטח שמתם לב שהיא מנסה לבודד מה הם המחקרים שבעצם לפי המתודה שלהם, המחקרים איזה שהם תנאים יסודיים עומדים לפני הביקורת. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שכותבים מאמר על הכשרת מורים בגלל שאני באוניברסיטה X ויש לנו תוכנית כזאת, אז אני מספר את הסיפור של התוכנית שלנו, אבל זה לא, אין לזה הרבה תקפות, בגלל שזה יותר עניין של אנקדוטה. זאת אומרת, כמו מאמר שאני יכול אולי, ואולי צריך לכתוב על, על תוכנית בלבדים. ובטח שמתם לב שבעצם מה שהיא אומרת, שורה תחתונה, שאנחנו לא יודעים הרבה על הכשרת מורים. זאת אומרת, והשאלות הן מאוד בסיסיות. זאת אומרת, היא מתייחסת לדוגמה לשאלה, עד כמה ידע בסאבג'קט מטר הוא חשוב להפוך מורה למורה יותר טוב. ויש להניח, לא יודע, צבי, אולי צבי בקרמן לא יסכים, מורה שלא יודע בכלל את המקצוע שלו, הוא... יהיה לו קשה להיות מורה טוב. אבל עד כמה הוא צריך, האם זה מצב של ככל שהוא יותר מומחה מורה יותר טוב, או אם יש מה שהיא מכנה כאן threshold effect, מגיעים לרב מסוים, ומעבר לזה זה לא כל כך משפיע, לא כל כך משנה. אני חושב שזה. כן, כן. אז מכל זה, אחד מהדברים לפחות שאני ראיתי שזה הכי חזק שהם יכולים עליו לדבר, זה אולי content area pedagogy. כלומר, שלא רק שאתה יודע את התחום שלך, שזה חשוב, אבל... וגם שאתה צריך לדעת איך ללמד. אבל שאתה יודע ללמד את התחום שאתה הולך ללמד. איך זה נכנס לנתקה? אז כלומר, זה היה המצאה של חוקר דגול וחשוב, לי שולמן, שדיבר על pedagogical content knowledge. זאת אומרת שהמורה לא רק יודע דברים, אבל יודע אותם בצורה מיוחדת, יודע אותם איך שמורה יודע. אז אפילו אם אנחנו מקבלים את הדברי שולמן בעניין הזה, השאלה היא איך מעבירים את הידע הזה. ושוב, היא מתייחסת לזה, זאת אומרת, אם צריך ללמוד את הידע בנפרד ואז לעבור להכשרת מורים, או דווקא זה יותר מועיל להעביר את הידע תוך כדי העיסוק במתודות של ההוראה. שוב, אין לה תשובה חותכת. אחד הדברים, ובזה אני רוצה להתייחס במיוחד, זה כל הסיפור של התנסות בהוראה, שברוב תוכניות להכשרת מורים, בטח מי שכאן מורה, עבר את זה שאתה צריך ללמד קצת כחלק מהמיין סטאז' או התנסות מעשית כחלק מההכשרה שלך. עכשיו, כמו שהיא אומרת, רוב האנשים יגידו שזה מאוד חשוב, רוב האנשים שהם בוגרים של תוכניות כאלו יגידו שזה הדבר הכי משמעותי, ובמה נכנסתי לכיתה, עברתי שיעורים, אבל כמו שהיא אומרת, צריך להסתייג מה-self-reporting, זאת אומרת, אי אפשר לבנות את התוכנית רק על, זה, על ידי זה שאנשים אומרים שזה היה הדבר הכי משמעותי, זה לא, צריך לדעת מזוויות אחרות, שבאמת זה מה שמקדם אותם. ואפילו אם נגיד שזה כן מה שמקדם אותם, מה התנאים שהופכים את זה באמת מועיל. לדוגמה, אם אני מכניס מורה, שלושה חודשים אתה מלמד בבית ספר הזה, ואולי הוא עובד על יד מורה שהוא לא כל כך טוב.
שהוא כבר מאוד, נגיד, מורה מאוד מנוסה, אבל לא, לא כל כך טוב. אז יכול להיות שזה הדבר הכי גרוע לעשות, שילמד כל ההרגלים הגרועים מאותו מורה שחוק. אז צריך לחשוב מה התנאים שהופכים את ההתנסות האישית למשהו יעיל. עכשיו ברביבים, בראשית הדרך, התקבלה החלטה להגיש מאוד את המימד הזה של העבודה המעשית, וזה היה בתפיסה שהתוכנית של תעודת הוראה הרגילה של האוניברסיטה לא כל כך מדגישה את זה. ופשוט להמחיש את זה, אני יודע שהיום ראש התוכנית להכשרות מורים באוניברסיטה הוא האדם שבעצם ייסד את התוכנית החינוכית ברביבים. אז אני יודע שהוא מנסה שם לשנות דברים, אבל עקרוני המצב היה, עד לאחרונה לפחות, שמי שרוצה תעודת הוראה מאוניברסיטה צריך ללמד 20 שעות. ובפועל אפילו את 20 שעות לא ממש מלמדים, הם על יד המורה, וזה לא כל כך אחריות מלאה על ההוראה. ובריבים קיבלו החלטה לתת בכיוון אחר לגמרי, כאשר אצלנו בתוכנית היום, כבר משנה ב' בתוכנית, התוכנית היא של 4 שנים, היא תוכנית אינטנסיבית של תואר ראשון, תואר שני ותעודת הוראה ב4 שנים. אגב, מי שמעוניין, מעוניין יכול לראות את הפרטים יותר באתר של התוכנית. וכבר משנה ב' של התוכנית, התלמידים שלנו, הם נמצאים בכיתות מ-1 לספטמבר, עד סוף שנת הלימודים, ומבחינת התלמידים בבית ספר, זה המורה שלי. אין מישהו אחר נוכח. ואנחנו עושים את זה במינון, מתחילים שעתיים בשבוע, שג' זה 3 שעות, שנה ד' והאחרונה זה 4 עד 5 או 6 שעות, כאשר גם רק בשנה ד', כאן בישראל יש לנו בעיה של כיתות מאוד גדולות, לפעמים עד 40 תלמידים, אז אנחנו לא חושבים שזה מתאים לתת 40 תלמידים ותלמיד בשנה ב', אז שם מקבלים חצי כיתה ולא כיתה מלאה, רק בסוף התוכנית מקבלים את הכיתה המלאה. ויש לנו צוות של מנחים פדגוגיים, שהם מורים מנוסים, מיומנים, בערך חצי מהם הם עדיין עובדים כמורים בבתי ספר שונים. אגב, ענבר גלילי שכטר, היא הייתה בזמנו אחת המנחות שלנו, יצאה מהתוכנית, אבל היא הייתה מנחה מאוד מוצלחת בתוכנית. והמנחים האלה מקיימים שתי סדנאות בשבוע עם התלמידים. אחד בתוך בית הספר, מיד אחרי ההוראה, שזה מקום לעשות רפלקציה על מה שעשינו. וסדנה אחרת שמקיימים באוניברסיטה, שזה משהו יותר מובנה. אז זאת אומרת שבחישוב קל, אצלנו יוצא שבעצם עד סוף התוכנית תלמיד מבלה משהו כמו 300 שעות בכיתה, שהוא ממש המורה, לעומת 20 שעות. זה ההבדל הגדול של התוכנית שלנו לעומת תוכניות רגילות באוניברסיטאות. אגב, במכללות יש יותר דגש על עבודה המעשית, וזה בשילוב עם הלימודים האקדמיים ברמה גבוהה במכון למדעי יהדות, וגם לימודים רגילים של תעודת הוראה באוניברסיטה בתחומים כמו פסיכולוגיה של החינוך, פילוסופיה של החינוך, גם סמינרים דידקטיים העוסקים במתודות בהוראה. אני רואה שזמננו תם, כמובן יש הרבה מה לומר, אבל רק אספר לכם שוב לקשה בין הדברים השונים שדיברנו עליהם, שאתמול היה לנו מפגש של בוגרי התוכנית, משני המסלולים הראשונים. ואחד הדברים שהם דיברו עליהם, זה היה תסכול של כמה מהם שאומרים, טוב, אני מורה לתנ"ך. אבל רציתי מאוד גם לקדם את העניין של מחשבת ישראל, של תורה שבעל פה בבית הספר, ואין שעות. תשמעו על זה הרבה, שעות, הכל כאן בנוי על שעות. המנהל מקבל מספר מסוים של שעות שהוא צריך לחלק. אין שעות. ולפעמים המנהל מאוד אוהב את העניין, הוא מנסה לחפש בנהלות שעות. אז מה שקורה במקרים רבים, שעם כל הרצון של הבוגרים שלנו, ועם כל הסיסמות היפות של ועדת שנהר, מאוד, מאוד קשה בפועל לקדם את העניינים, בפני שהמערכת
לא כל כך יכולה או רוצה בדרגים הנכונים לקדם את העניינים האלה. אז אני בהרגשה שפתחתי כמה נושאים שאני מקווה שהם מעניינים ודברים שיועיל לכם בהמשך, אבל בהחלט בהרגשה שלא מצינו אותם, אז אולי בהמשך תהיה לנו הזדמנות נוספת לפתוח את זה שוב. תודה מיכאל, לכולם יהיה בדיוק אותה הרגשה, זה המשפט שתשמעו בסוף כל הרצאה שתהיה פה. נכון, זה את הפתיחה ובהמשך. זו המטרה של הסמינר הזה, לתת לכם רק התחלות. אחר כך כל אחד מכם יוכל לקרוא, יוכל לגשת, יוכל לבדוק. זו המטרה של הסמינר, תודה רבה על ההרצאה המעניינת. עד מחר בבוקר, אתם תראו בהודעות באתר את הדברים שאנחנו מבקשים מכם להתייחס אליהם במשך הימים הקרובים, ואני אשב איתם ואנחנו נכין את זה. שבוע הבא יהיה דיון, כפי שאמרתי, חיים יהיה פה, אני לא אהיה, אז אנחנו נתראה בעוד שבועיים. תודה. ועד יום ראשון עונים? אתם עד יום ראשון עונים כדי לתת להם יומיים להתמודד. תודה. Thank you.